Laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi toute une nuit faire avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, oh. Veux-tu le faire aussi? Une hirondelle fait mon printemps. Quand je te vois, mon ciel devient plus grand. Je prends ta main, alors je sens que j'ai pour toi l'amour au bout des doigts. La feuille qui grandit a besoin de lumière, et le poisson meurt sans l'eau de la rivière. Aussi vrai que nos corps sont nés de la poussière, toi tu es mon soleil et mon eau vive. Laisse-moi t'aimer rien qu'une nuit. Laisse-moi rien qu'une nuit voir dans tes yeux le plus merveilleux paysage. Oh, oh, oh oui, si tu le veux. Laisse-moi t'aimer, laisse-moi t'aimer toute ma vie. Laisse-moi faire avec toi le plus grand de tous les voyages. Laisse-moi t'aimer, אמא מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול לא תיתן לך ליפול, כשעצוב לך תבוא ותלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא, תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא מתפללת בשבילך ועושה למענך את
את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול, לא תיתן לך ליפול, וכשעצוב לך תבוא תלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא, תודה לך על כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא, תודה לך על כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. איזה כיף. דוד, בוא תראה סבתא את הגננת, דוד. מה קורה אליס? אליס היקרה. אמרו לי אליזה, אבל עזבי, בוא נלך על המקור, על האוסול, על אליס. יום הולדת, אליס, מרגש, גבורות. רציתי לאחל לך הרבה שמחה ובריאות ושפע ונחת. שמעתי שאת אישה מדהימה ומרגשת ועדינה וחכמה ורק דברים טובים. אז אליס, בשם כל הצדיקים, בשל הרבי הזה והרבי ההוא, אני מאחל לך בריאות ושמחה ועושר והרבה נחת מהילדים, מהנכדים. אליס, רק טוב, בשורות טובות, שכל הטוב יחזור עלייך ועל כל צאצאייך, בן פורת יוסף. שבת שלום. אמא, אנחנו נמצאים עכשיו במקום שנקרא SNFCC, זה Self Guide Tour של ה-Culture Center, זה מרכז התרבות של אתונה. עלינו למעלה לגג לראות את כל הנוף של אקרופוליס. זה לא ברור מאליו, כל מי שפה זה משפחה, בכיף לנו שאתם איתנו, ומי שזה פעם ראשונה, להיות פעמים יש פה גם מומחים, תמיד, ואנחנו נגיד מזל טוב גם לאופריקי, שהיום נולד לבן. מזל טוב, אפרידה! לכל המשפחה, ואמא שלי שישב פעם ראשונה, יש לה אני. הופה, סבתא רבתא. לטיול יצאנו, כלנית מצא. איזה פרחים היה בדרך? כלניות וכל מיני סגולים והכל. ועכשיו עושים 40 דקות שייט על נהר התמזה. אז תמשיכו לעבוד, תהנו מהעבודה ואנחנו גם נמשיך. חיים טובים. תהני משרית חדד ומאשתה, איך קוראים לאשתה? מאשתה. איך קוראים לאשתה של שרית? תמר? טוב, לחיים. משפחה חמודה. אמא, איך הברבורים? אמא? אמא, סביה? צ'ילה לברבור? לסוון?
גברת אליזה בית מואבט בהייד פארק בלונדון. הנה פה אנשים פה מסתלבטים. הנה אמא מחכה פה להופעה, כולם פה יושבים על הטריבונות, מחכים להופעה. 60,000 איש זורמים. חסר למאמי, שמעת? אתה חסר לנו. עידן, תראה איזה לגונה. ונשיקה? בקולנוע, והיה גששים, ושמעון אחי זכרונו לברכה, הוא הביא חברה קטנה, מצוק שלום, הכיר אותה והביא אותה. אז הם אמרו הצ'ופצ'ום של הקומקום. אז שמעון זכרונו לברכה שואל את פרוספר, תגיד לי, איך היא? הוא אמר לו, בדיוק הצ'ופ. הנה אמא, איזה יופי רואים את ה-77, מזל טוב. תסדר את זה, כן. הנה אור. עכשיו אני חשוב רגע אחד אני אבוא, אני אעשה לכם הרצאה פה כמה דקות, כמו שאני אומר לתארים, אני כבר לא עושה את זה. מתי זה שופץ, כבוד הרב? מתי זה שופץ? זה שופץ לפני 7 שנים, והשני שופץ לפני 5 שנים. זה היה אחד, כל פעם שסיימנו דבר אחד, אני אומר לנשיא עכשיו זה דבר, הוא אומר, משוגע, תעזור אותי. וואי, יצא מהאור. מה? אתם רוצים לראות איך הוא איך השוק החדש? איך השוק החדש? עליזה יקרה, שמעתי שהיום את חוגגת 80, שתברך שמולה, שיהיה לך בריאות ומזל טוב ונחת מהילדים והנכדים עד 120, אריכות ימים. אז אשרייך ושתזכי לבריאות איתנה ונחת מכולם. סבתא יקרה, המון מזל טוב, אנחנו מאוד אוהבים אותך ואנחנו רוצים לאחל לך שתהיי תמיד באזור טוב ובסביבה טובה, המון מזל טוב. אז ברכות חמות לעוד הרבה שנים יפות וטובות, הנאות, צרופות ושמחה גדולה בחיק המשפחה, נחת מהילדים, הנכדים, ומי ייתן שיבואו עוד הרבה נינים עד 120. אוהבים אותך הכי ומאחלים לך את הכי טוב שיש. מזל טוב. לסבתא, מאמי היקרה, עליזה שלנו, אנחנו אוהבים אותך המון. תמשיכי להיות סבתא מדהימה, מכילה, אוהבת, בשלנית מדופלמת. מאירת פנים, ובאמת תמשיכי להיות דוגמה ומופת לאהבה ללא תנאים. סבתא, אנחנו שרופים עלייך ומאחלים לך הרבה בריאות, אושר ושמחה, ושתמשיכי להיות בדיוק מי שאת. הסבתא והגורם המאחד של כל המשפחה הזאת מחכים לבוא ולאכול ולהתפנק על כל הפרוסות בשר והאטריות וכל הקציצות ברוטב אדום. סבתוש, תמשיכי להיות בדיוק מי שאת, אוהבים אותך המון. אוהבים המון. חולים עלייך. עליזה, אליס בארץ הפלאות. שמעתי שיש לך יום הולדת, אז אני מאחל לך המון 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 מזל טוב. אני רוצה לברך אותך. קודם כל, אני מאחל לך מזל טוב, ושתמשיכי להיות בריאה, שמחה, ושתעטוף אותך אהבה, ושפע, ונחת, וזהו, ושתחי עד 120 ומעבר. אמן, אמן. חיבוק גדול ממני. מזל טוב, נשמה.